אנחנו היום ביום מאוד מיוחד. אנחנו משגרים 8 לוויינים שנבנו על ידי תלמידי תיכון. זו תחנת הקרקע שלנו במרכז המדעים הרצליה. למעשה פה אנחנו משדרים וקולטים לוויינים. עוד חצי שעה יהיה מעבר ראשון של לווייני תבל, כלומר הם יקיפו את כדור הארץ ויעברו ממש מעלינו. אנחנו הולכים לנסות לקלוט את 8 לווייני תבל, שבעצם הקליטה הזאת הוכיח שהם עובדים והם בחיים. עובד! יס! תוכנית תבל זה באמת תוכנית מאוד פורצת דרך. תלמידים כאן מקבלים הזדמנות להשתתף בפרויקט הנדסי אמיתי, מתמודדים עם בעיות אמיתיות ונדרשים לחשוב על פתרונות יצירתיים. אנחנו מדברים על תלמידים סקרנים מאוד מאוד מוכשרים, ומה שמיוחד בתוכנית הזאת, שבגדול אנחנו לא לימדנו אותם כלום. הם שאלו שאלות, שלחנו אותם לחקור, ואחרי 3 שנים יש להם 8 לוויינים, טסים, מתפקדים ומשדרים. ואני חושב שזה נפלא. זה מחנך, זה מעשיר, להיכנס לתחום שמעט מאוד אנשים נכנסים אליו, במיוחד בגיל הזה. תלמידי תיכון עושים משהו שלא חשבתי בחיים שאני אוכל לעשות אפילו שאני מבוגרת. זה מדהים, ואני כל כך מודה על ההזדמנות הזאת ועל הפרויקט הזה. אנחנו מחכים לאות הראשון, אות חיים הלוויינים שלנו. אם אתם תראו פה פתאום קפיצה, זה סימן שאנחנו קלטנו. בעוד מספר דקות, בעוד 8 מקומות שונים בארץ, יש תלמידים אחרים, כמונו, שמחכים גם כן לקלוט את הלוויינים האלה. זה מטורף! זה פשוט לא נתפס. שלום לכל מי שמצטרף אלינו לכיתה הראשונה של לוויני תבל. מטרת הלוויינים היא שאנשים שחובבי רדיו ישדרו אליהם, ואז הלוויינים יחזירו את אותו מסר רק למרחק יותר גדול. כל 8 לוויינים עובדים, זה הישג מדהים. קלטנו את כולם, 100% הצלחה, באמת. אנחנו ממש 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 מתמרגגים מזה שכל 8 הלוויינים הצליחו לשדר וקלטנו את כולם. אנחנו באחוזי הצלחה של 100%, זו הצלחה מסחרת. עשיתם את זה וממש מגיע לכם כל הכבוד.